שלום, אני קטי מתתיהו, לומדת שנה רביעית במכללת אופקה, הנדסת חשמל, בהתמחות של עיבוד אותות ותקשורת. כמו שאתם יכולים לראות, הפרויקט שלי מבצע שידורות וידאו דרך מנורה שהיא מבוססת לד, וכל בעצם העיקרון זה לבצע תקשורת דרך האור, להעביר וידאו, כשאין בעצם שום דבר בין מסך של מחשב לבין צג בפועל. תקשורת ייחודית למקומות שאין אפשרות לעשות שם שימוש בקרינה אלקטרומגנטית, נגיד בתי חולים, מטוסים, כל דבר שכזה. אתם יכולים בעצם לראות את המסך של המחשב, בעצם הוא מתחבר לכרטיס הזה שמבצע את ההרכבה של האות המידע על גבי התאורה, ובעצם בגלל שהתאורה היא מאוד מהירה, אז העין האנושית לא יכולה בעצם לקלוט את הריצודים, וזה נראה למשתמש כמו תאורה קבועה.